באמת תכננתי לא לעשות עוד סרטון, כי אמרתי אני קודם אסדר שם את הבית משוגעים שיש לי שם, ואז אני אעשה לכם עוד סרטון, אבל בעצם אני חייבת להראות לכם עוד שתי דגמים שהגיעו. אז רגע, זה לונג משולב, יש גם את הלונג הזה נגרים לבד, כלונג או כמשולש או כמינילונג, ויש גם את הדגם יער כפרי הזה, גם כלונג, גם כמשולש וגם כמינילונג. הנה, סתם לידי בדיוק יש את המשולש, הנה תראו כאילו ככה עבד נראה בעצם, שהוא פתוח. עכשיו אני רוצה להראות לכם את השילוב השני. אוקיי, אז תראו איך זה הולך. אני מסדרת את הברטון. גבוה, נמוך, כל אחת איך שבא לה. אני שם אותו עכשיו נמוך עם הקשירה הזאת. וזה, השילוב הזה, זה השילוב כפרי נגרין. בעצם, הנה האמצע, ככה. ואז אני קושרת אותו פה בצד. הנה. אפילו ככה הוא יפה, סתם שתדעו. תראו איזה מגניב. וגם כשאנחנו עושות את הקשירה הזו, יש לו מין שילוב מטריף כזה ומגניב ביחד. אפילו שזה שתי טקסטורות ובדים שונים, עדיין זה ממש ממש יפה. אז יש לציין שאני ממש עושה לקריזות את הסרטונים. טוב. אז ככה, הגיעו לונגים מטרפים ולונג משולב, זה משהו חדש שהכנסנו לאתר והוא ממש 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 יפה, חבל לכם על הזמן. זה לונג שהוא משולב בשתי בדים והקשירה נהיית משהו אחד והלונג משהו אחר. גם מה שעליי זה לונג חדש. מה אתם אומרות? עכשיו תראו דבר, זה אחד המשגים. כבר עכשיו הגיע מירי ולקחה אותו. מירי יודעת מה לבחור. תראו איזה יופי. עכשיו, זה בעצם נראה כזה בנאלי, אבל השילוב שלו מטרף. זה דגם הינדי. תראו איך הוא יפה. גוון ג'ינס, פסים זהב, עדינים עדינים, וככה, גוונים חמים. יפה יפה. ועדיין יש כמן שעשיתי כבר קשירה נמוכה, עכשיו אני עושה קשירה גבוהה. סבבי, נעלה את הבריטון. וזה, זה הלונג השני. השילוב השני זה השילוב הינדי שמן. זה טקסטורה שמן וזה טקסטורה הינדי. זה, קראנו לזה חלוד. אתם יודעים מה מזכיר לי את המילה חלוד? את מכוניות, הסרט ספידי מקווין. כי יש שם את חלודי, יש שם את חלודי, כן. אז הנה, אני עושה איזה גבוה. אתן רואות איזה גבוה? רגע, הנה. יופי, הקוקו אמור להיות גם גבוה, סבבי. אז באמת אפשר גם לעשות את זה פשוט ככה. וזה עדיין מגניב. תראו איזה יפה. יש איזה שתי סוגים, אבל דווקא חשבתי על הקשירה השנייה. הנה. חשבתי על הקשירה הזו. התחלתי לעשות משלוחים והייתי חייבת לחסות לכם עוד סרטון. רגע, רגע, רגע. ואני אגיד לכם מה הסיבה. כי יש דגם רדי קוקס מטרף שפשוט זה לא פייר. אם אני אראה לכם עכשיו סרטון שלו, אני יודעת שאתם ממש ממש תיכעסו עליי אם זה לא יקרה. אז אני עכשיו מעלה לכם. רגע, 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 לא לכעוס, לא להתעצבן. יופי. קודם כל אנחנו נסדר את הברטון, כיוון שהוא צריך להיות במראה של קוקס. נמוך, ככה, ככה, אוקיי. עכשיו, תראו על מה מדובר, איזה מטרף. יש לכם את הדגם הזה, שבעצם בלי קשר הוא יכול להיות גם טורבן, למי שמעוניינת, הנה. את הגומיה הזאת עם הכניסות פנימה, הוא צריך אותה. בעצם הוא מקבל מראה גם כטורבן. יש את האופציה הזו, לשים את זה ככה ואז ואז ככה, כאילו האופציה של שתי הבאות. איך אני אוהבת לעשות סרטון
ואז זה נקטע לי באמצע מסיבות מסוימות. ואז לא להמשיך. טוב, זה אלון במשולב הבא, והוא מהמם, תראו איך הוא נקשר. תרף. ומה כיף, שכאילו על הכל לבוש חלק, וזה שתי סוגי טקסטורות, אבל יש להם איזה משהו יפה ביחד. נכון מגניב? אז לא יודעת אם הראיתי לכם את זה בסרטון הקודם, כי אני כבר לא מסמכרנת. מה הראיתי לכם ומה לא הראיתי לכם בסרטון הקודם. אז זה דגם הינדי ודגם שמן. ובעצם אפשר לעשות איזה קשירה שבא לכם. פשוט השילוב של שתי הבדים יוצר מראה מעניין. אפילו, אתם יודעות מה, תראו איזה מגניב. אפילו קוקס. אוהבת לעשות לכם רגע עוד סרטון כדי שתראו שהפרנזים הולך בצורה של משולשים. הנה. רגע. הנה. ראיתן? יאו, אני עכשיו אני רגוע. רגע. אז זה, הנה, תראו איזה משגע הזה. תראו איזה מטרף. עכשיו, את הסרט הזה אנחנו קושרות. מעל. ואז יש לכם את המראה קוקס הכי יפה ever. מגניב. אהבתם? נראה לי אהבתם את התזוזה, או שאני אהבת את התזוזה. בקיצור, זה גם נמצא באתר, זה עולה 150 שקלים, אז יאללה, נתראה בהמשך. בינתיים יש לי משלוחים, אני רק מברברת לכם מה הגיע במקום לשלוח אליכם, אז נתראה, יהיה לנו עכשיו הפסקה קצרה. אוקיי, אנחנו נעדכות את זה. הנה. עכשיו, זה בעצם כטורבן רגיל, אבל לא לשם זה התכנסנו. התכנסנו על מנת שתראו את זה כ-Ready Cox. אז בואו נראה לכם איך זה הולך. אנחנו דבר ראשון מסדרות את הבריטון בין כיסוי לכיסוי, מיישרות את הסרט, מעולה. יש לכם בתוך הרדי, כן, חוט בורדו, גומיה כזאת, אנחנו משאירות אותה בחוץ, ולובשות את הרדי היפהיפה הזה, את הגומיה, או שאנחנו קושרות, או שאנחנו בעצם כבר עושות כזה... הלבשה כזאת, ככה. עכשיו תראו איזה מגניב, יש לנו את זה, רגע, את הסרט. Angel has flown away from me, leaving me in drunken misery. I should have clipped her wings and made her mine for all eternity. קרה לי עכשיו מקרה מלחיץ ביותר. נכנסתי לחנות בגדים ונכנסו שתי נשים מאוד מוחצנות, מאוד מאוד מוחצנות, אם זה באיפור, אם זה בבגד, ואני מסתכלת וזה היה כאילו באמת יותר מדי, אבל מצד אחד הם היו כאילו נראות רגילות, אבל ההליכה וזה, ואז פעם אבא שלי אמר לי איך מבחינים בין גבר לאישה, והוא הסביר לי משהו בירכיים ובכתפיים, משהו כזה, יש גוף שיש לגבר ויש גוף, מבנה גוף שיש לאישה, וזה כנראה, זה היו שתי גברים שעשו שהתחפשו לנשים והייתי ועכשיו הקטע שלעדי זה הכי מצחיק, הייתה ערבייה ממש מלחיצה גם בקיצור, עכשיו שאני חושבת את זה אני לא יודעת איזה חנות בגדים זו הייתה מלחיצה הייתה לעדי ערבייה ממש מלחיצה וכאילו אני מסתכלת עליה ואני מסתכלת על שתיהם עכשיו יש לי זיכוי תראו איזה חנות יפה הנה, זה השלט, זה נקרא כלולות, שטראוס 20, זה ליד החנות שלי.
וואי, מלא זה קור. אני הולך לקנות עכשיו מלא גרביונים. זה עושה מלאי גרביונים. יופי. יהיה יום מקסים ויום כיף. שיהיה בשורות טובות. התנתקתי בכל דרך אפשרית. בנק לאומי? מכל מה שמזכיר את המצב. ויש לי צמיד על היד של החטופים. ובלי נדר, אני משתדלת כל פעם שאני רואה אותו להגיד פרק תהילים. וזהו, שיהיה בשורות טובות. לא פשוט. לא פשוט. מצב עצוב. עצוב וקשה. ויש לי הרבה הכוחות שיש להם ילדים מגויסים. ומשפחה. בקיצור, גם משוגעים. קרה לי עכשיו מקרה מלחיץ ויותר. נכנסתי לחנות בגדים. ונכנסו שתי נשים מאוד מוחצנות, מאוד מאוד מוחצנות, אם זה באיפור, אם זה בבגד. ואני מסתכלת, וזה היה כאילו באמת יותר מדי, אבל מצד אחד הם היו כאילו נראות רגילות, אבל ההליכה וזה. ואז פעם אבא שלי אמר לי, איך מבחינים בין גבר לאישה. והוא הסביר לי משהו בירחיים ובכתפיים, משהו כזה. יש גוף שיש לגבר ויש גוף, מבנה גוף שיש לאישה. וזה היו שתי גברים שעשו, שהתחפשו לנשים. והייתי, ועכשיו, הקטע של לידי, זה הכי מצחיק, הייתה ערבייה ממש מלחיצה גם. בקיצור, עכשיו שאני חושבת על זה, אני לא יודעת איזה חנות בגדים זו הייתה מלחיצה. הייתה לידי ערבייה ממש מלחיצה. וכאילו, אני מסתכלת עליה, ואני מסתכלת על שתיהם. והדבר המצחיק היה ששניהם הלחיצו אותי יותר מהערבייה הזאת. כאילו, היא כזה, החזיקה את השקיות שלה, והסתכלה כזה לצדדים. ואמרתי לעצמי, אוקיי, אם היא עושה פה עכשיו משהו, אני בועטת בה. ואני כבר כאילו מתכננת שאני בועטת בה. ואז אני מסתכלת על שתיהם, והם יותר מלחיצים אותי. ואז אני כאילו תוך כדי אומרת לעצמי, אם הייתי עכשיו בחדר סגור איתם, הייתי יותר בלחץ, למרות שהם כביכול נשיות. כאילו, מה שהטבע, זה הרבה יותר לא טבעי, כאילו, זה שהערבייה היא אלימה, נראה לי זה הרבה יותר טבעי, מאשר שגבר יהיה אישה. פשוט, זה פשוט נכנס לי כזה תובנה, מה זה מלחיצה. בקיצור, אז קניתי חצאית. כל פעם אני עוברת ואני מצלמת לכם, תראו איזה יפה. לונדון לא מחכה לי, יש לי את ישראל. תראו איזה מגניב. יאה, בא לי לעבור באמצע. אני אעבור לאט לאט לאט, אוקיי? אני לא אעשה לכם כלום, אל תדאגו. אני רק רוצה להתלהב שאני עוברת באמצע.